מעולה, תודה בנקו. אז אם כבר עסקנו באמת בקיק ובאס, אולי גם שאלה שקשורה לזה והיא נורא נפוצה, זה איך לקחת לצורך העניין קיק קיים, שאני רוצה שיהיה יותר פאנצ'י, איך אני מוסיף לו את הפאנצ' הזה? אוקיי. ההתייחסות האמת של הקיק בודד היא די אותו דבר כמו מה שראינו ביחסים בין בס לקיק. אנחנו צריכים תמיד להתייחס על הסאונד מבחינת מה קורה בטרנסיינט שלו, בפיק שלו, בפאנצ'ים שלו, ומה קורה בגוף שלו. אז יש מספר שיטות לשלוט בשתי הדברים האלה. אחד הדרכים שאפשר זה כמובן עם קומפרסור. הנה, יש פה איזושהי קיק. ואני אפתח פה על הקיק הזה קומפרסור, ונקמפרס את זה הרבה מאוד. בעצם הרבה טרשולד, הרבה רשיו, הטאק הכי מהיר שאפשר. ריליס כרגע פחות קריטי, ובואו נשמע מה שקורה. הנה, הקומפרסור הוריד לגמרי את הפאנץ של הקיק. בואו נשמע את זה בבייפאס. זה הקיק במקור. זה אחרי הקומפרסיה מאוד קיצונית. עכשיו, אם אני אתחיל להגדיל את הטאק, מה שיקרה זה למעשה, הקומפרסור יתחיל לפספס את התחילת הסאונד, ששם זה הפיק והפאנץ', ואנחנו נתחיל לשמוע יותר פאנץ'. למה יותר פאנץ'? כי הוא מפספס את הפיקים, אבל מקמפרס את הגוף של הסאונד. ואז נוצר פער יותר גדול בין הפיקים לגוף. וכמה אנחנו נשחרר מהפאנץ', זה בעצם קובע הטאק. עכשיו, כשאני אתחיל להגדיל את הטאק, אנחנו נתחיל לשמוע את הפאנצ'יות הזו. הנה. כן, שומעים את זה. אוקיי, הנה. סוגרים את זה על אפס. וככה אנחנו יכולים לשלוט. אופס, סליחה. ככה אנחנו יכולים לשלוט, הנה, הקיק במקור. כמה פאנץ' ובצורת הפאנץ'. כמובן, אחרי קומפרשן אנחנו צריכים מייקאפ גיין, ואז זה לגמרי ייתן לנו את העניין. אז אופציה אחת זה כמובן קומפרסור, זו אופציה מאוד מוכרת וטובה. אופציה שנייה זה איזושהי אנבלופ ג'נרייטור. אנבלופ ג'נרייטור זה מכשיר שבעצם הוא לא מקמפרס, הוא מטפל, הוא מחלק את הסאונד לשתי חלקים. פאנץ' או הטאק וגוף. או ריליס. ואז אנחנו יכולים פשוט לשלוט על הווליום של שתי המצבים האלה. זה האנבלופר של לוג'יק, אבל כל האנבלופר יודע לעשות את זה. אז אם אני לוקח את הקיק, ואם מגבירים את האטאק, זה הפיידר של האטאק, אנחנו שומעים הפאנץ' עולה, או לחליפין אנחנו יכולים להוריד את זה. אותו דבר זה, הנה, אני אעלה קצת את הפאנץ', אבל נגיד אני רוצה לסגור קצת את הגוף, אז אני אוריד בגיין, הגיין קצת מתנהל כמו גייט. הנה, הקיק במקור. הורדתי יותר מדי מהגוף, אבל זה גם שיטה מאוד טובה על ידי אנבלופר לשלוט ב... דינמיקה של הקיק. זה תמיד פשוט צריך לחלק את הקיק, מה הפאנץ' נותן ומה הגוף נותן, ואז לבחור את המכשיר שיכול לטפל בזה. גם גייט יכול לטפל בזה. בוא נפתח איזושהי גייט. אני אעשה כרגע את הטאק, הולד והריליס על אפס, רק כדי למצוא את הטרשולד בצורה הכי טובה. אפילו אם שומעים את הדיסטורשן הזה, או את הקליקים האלה, זה לא קריטי, זה בגלל הטאק והחולד והריליס. אני פשוט רוצה ממש שקצת מהלבל יעבור את הטרשולד. ועכשיו ניתן קצת ריליס כדי שסגירת הסאונד תהיה יותר טבעית. ועם הטאק, בעצם אני יכול לשלוט גם בפאנץ' בצורה אחת או אחרת. עכשיו, הבעיה עם ההבדל, זה לא בעיה, אבל ההבדל עם גייט, שזה גייט יותר יכול להוריד את הפאנץ' ממה של להוסיף.
אבל לפעמים זה מה שאנחנו רוצים, והגייט זה... כן, רוצים לשלוט בפאנץ'. כן, והגייט זה פתרון, פתרון מצוין. כמובן, הרבה פעמים עושים, נגיד, אנבלופר, משנים את הפאנץ', נגיד, נותנים הרבה מאוד פאנץ', ואחרי זה שמים קומפרסור דווקא להוריד את זה, אבל מורידים את זה כבר ביחס לשאר הכלים, זאת אומרת, כן. יחסים בין בס לקיק וכו' וכו'. אבל זה שתי שיטות, שלוש שיטות בעצם, קומפרסור, אנבלופ וגייט. EQ, למצוא תדר שהפאנץ' בעיקר נמצא בהרבה מאוד קיקים, למעשה אחד התדרים תמיד הבולטים, או אזור של תדרים, זה בין 4.5-5 קילו הרץ, שבמיוחד קיקים אקוסטיים, אבל גם הרבה אלקטרונים, שם נמצא כאילו המכה של הפטיש, של האור של הביטר, בדיוק. אז אם מדגישים את זה קצת, טוב, פה בקיק הזה ספציפית קצת פחות, אבל אם מדגישים את זה קצת, זה נותן קצת מיה. מוסיף קצת, עוד פעם, זה לא בדיוק פתרון. זה יותר גם הדברים האלה שמרגישים יותר מאשר ששומעים. בדיוק, בדיוק. אבל לפעמים, אם מדגישים הרבה מאוד פאנץ', שנייה, אני אסגור את הגייט, כי הגייט פה קצת הרס את ה... נשמע את זה יותר טוב. הנה. אוקיי. זה אזור תמיד שמוסיף קצת קליק בתוך הסאונד, אז זה קצת מרגישים את זה כקצת יותר פאנץ'. כמובן, זה הכי חשוב זה לבחור גם דגימה טובה וכו'. אבל לפעמים הדגימה היא טובה בנקודה מסוימת, נגיד הפאנץ' הוא טוב, הגוף הוא לא מעניין, או הגוף הוא טוב, הפאנץ' הוא לא טוב. אז בעזרת שיטות האלה אפשר, אפילו אם הדגימה היא לא מושלמת, לשלוט בדברים האלה, וכמובן להכנס את זה תמיד לבאס ושאר הדברים, שאר הערוצים שיש. בעצם ככל שהסורס יהיה יותר טוב, ככה תהיה לך יותר שליטה על זה ועל כל הדברים האלה. אני פחות אוהב להגיד סורס טוב, כי כל הסורסים טובים, אני יותר, סורס יותר מתאים. כן. זה מבחינתי הזה יותר חשוב, שהקיק מתאים לקטע ומתאים להתייחסויות מול השאר הסאונדים. טוב, זה רוב הדגימות טובות, שאלה מה מוצאים, איך משלבים אותם עם שאר הדברים. אם שומעים רק קיק, זה לא רלוונטי. זאת אומרת, זה חשוב שזה יישמע ביחס לשאר הדברים. אוקיי, מעולה. טוב, אז תודה לכל מי שצפה, תודה לבנקו שהצטרף אליי היום לענות לי על כמה שאלות, ונתראה בפעם הבאה, אני עומר מ-BPM. תראות. ביי ביי.